היא גדלה בבית מסורתי דתי עם ארבעה אחים, ביתם של אביבית ומשה. בגיל 5 עברה עם משפחתה לגוש קטיף, בחרה להתגייס לצה"ל ושירתה כתומכת לחימה בגבעתי. הגירוש מגוש קטיף יצר אצלה משבר באמונה ומנגד קירב אותה למוזיקה. היא עברה לתל אביב, ניסתה להקליט אלבום באנגלית שגנזה, למדה משחק אצל יורם לוינשטיין, ולאחר שחזרה מטיול בהודו, החליטה לעבור לצפת, לעזוב את המוזיקה, להיות חרדית, להתחתן ולהביא לעולם שני ילדים. לפני כארבע שנים היא התגרשה, קיבלה את ברכת הרב לשיר ולהופיע, ובימים אלה היא הוציאה את אלבומה השני, עולם חדש. ערב טוב, נרקיס! היי, זו הקדמה, לא נגמר. תמי, עשית, הספקת הרבה. כן, כן, כן. הספקת הרבה. אני מאוד שמחה שבאת. גם אני. כאילו, אני מרגישה שהמפגש בינינו כבר היה צריך לקרות. קרה דרך מלא אנשים. נכון. אבל הנה, סוף סוף זה... סוף סוף אני ואת. סוף זה קורה, יופי. אז ברוכה הבאה לתוכנית שלי. תודה רבה. בואו נתחיל עם האלבום דווקא, אלבום עולם חדש. קראתי לו עולם חדש, גם כי אנחנו, אני מרגישה שאנחנו כזה בפתחו של עולם חדש ממש. כאילו, כל העולם משתנה. וגם כי החיים שלי השתנו בארבע שנים האחרונות. זה ממש מהקצה לקצה, כאילו. וגם יש כמובן שיר שנקרא עולם חדש, שהבן שלי שר איתי שם. וואו. אז חשבתי לעצמי שהכי נכון לקרוא לאלבום הזה עולם חדש. זה ממש מתאר את התקופה שאני נמצאת בה היום. עולם חדש. זה עולם חדש, ממש, מדהים. ממש. טוב, יש לך חתיכת סיפור, באמת. אבל בואי נתחיל דווקא מהמוזיקה. איך בכלל התחיל כל החיבור הזה למוזיקה? זה משהו שכל החיים... זהו, אני תמיד שואלים אותי, כאילו בטח היית מנגנת, או כל... אני לא יודעת לקרוא תווים, אני לא יודעת אקורדים, אני עוצרת מ... אני התחלתי רק, לא יודעת, לקחתי גיטרה בגיל 18, 19. באמת? כן. עד אז לא כאילו, שרת? לא, ממש לא ידעתי. וגם כשכתבתי, לא חשבתי שהקול שלי הוא הדבר. חשבתי שהיצירה זה העניין. לא, הכי כאילו... לא איתה. הכי כזה לא... ממש, בצורה נורא נורא תמימה. הייתה גיטרה לאחותי בבית, כזאת שנזנחה, ואמרתי, תתחיל קשקש. וכשזה קורה, אז זה קורה. פשוט ככה, כזה, זה יורד מלמעלה. וככה התחלתי ליצור מוזיקה, התחלתי כזה לקשקש קצת, והבייסיק שלי זה אנגלית, אני שמעתי המון מוזיקה באנגלית. מה, רגע, איזה כיוון? לא, הכל, נינה סימון, טינה טרנר, אז אני מדברת איתך, וויטני יוסטון, הכל, ממש הכל. אבל גם ג'ניס ג'ופלין וכאלה, כאילו גם... ברור, פינק פלויד, ג'ניס ג'ופלין, בוב דילן, ברור. אני שומעת, כל המוזיקה ששמעתי אז מגוונת, גם היום אני שומעת, כן? זה הכל ראפ ואינדי ורוק, והכל מהכל ממש. וזהו, זה כאילו... התחלתי כזה לכתוב באנגלית קצת, עברתי לגור בתל אביב, נפגשתי עם מפיק עם דני מואלם, והוא ממש כאילו הציע לי, בואי נעשה אלבום, כאילו קדימה. ויש ממש איזה 20 שירים באנגלית ששוכבים להם אייש. ולמה, למה? למה הם שוכבים? למה? כי תראי, עשיתי את המוזיקה ולא הייתי במוד של כאילו, טוב, עכשיו אני הולכתי את זה, אומרת, לא הייתי מיושבת עם זה, כאילו, את יודעת, לא הייתי סגורה על זה. הרגשתי שקוראים לי מלא דברים, גם התחלתי ללמוד משחק, גם אני גרה בתל אביב, גם אני עושה אלבום, פתאום כל כזה, בא, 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 בא. אבל הנפש שלי תמיד מדברת, כאילו, אני נורא מחוברת, כן. וכשזה נהיה כזה עמוס מדי, אז טסתי לי קצת להודו, ו... תכף נגיע להודו. ותכף נגיע להודו. תכף נגיע להודו, אי אפשר לא להגיע להודו. אז כל החברות שלך הולכות ועושות שירות לאומי, ואת אומרת, לא, אני רוצה לעשות צבא. כן. מה, למה? תראי, גדלתי בגוש קטיף, אמרת, עד הגירוש, ותמיד הייתי אאוטסיידרית. כאילו, תמיד עניין אותי דברים אחרים. אני ישבתי עם חשמלית בבית שלי, בזמן שחברות שלי יצאו לשידוחים עם, עם החברים שלהם מבני עקיבא. כאילו, בואי, אני לא, אני לא הייתי שם. אני למדתי לגלוש, אני הייתי על טרקטורונים. תמיד הייתי משהו זה, והרגשתי שאני רוצה צבא. הרגשתי שאני רוצה להיגייס לצבא. והלכת על חטפית. והלכתי, ובסוף, כן, התגייסתי לפלחי גבעתי, תשמעי, זה קו אימון, חודש, כאילו ארבעה חודשים אימון, הרבה קו, היה לנו מישהו שאיבדנו מהפלוגה בלבנון, זה שירות ארטקור, אבל תקשיבי, יש לי חברות טובות משם עד היום. כן. זה כאילו, ממש. מרגישה שהתקופה הזאת עצבה בך דברים בנפש? כל דבר, כל מקום שתזרקי אותי אליו חזרה, זה יש, יש, יש משהו משם, והוא נכנס גם תוך המוזיקה בסוף, כאילו. זה נכון. ואז מה הטיול אחרי הצבא? אז הלכתי דרום אמריקה, טסתי דרום אמריקה, הייתי שם איזה ארבעה, חמישה חודשים קרנבל בסלוודור, משהו של הארטקור, כאילו לא ריו תיירים, זה סלוודור, זה הרבה יותר זה.
הייתי שם ארבעה חודשים, חזרתי חזרה. ואז חשבתי לעצמי ש... אז הגירוש, לא? ואז הגירוש, אבל כאילו אמרתי, זה בטח לא יזיז ממשהו, כי אני גם ככה מעניין אותי העולם הגדול, ואני לא בדיוק פה, כמו המתנחלים, את האידיאלים האלה, לא בטייפקאסט של זה. רגע, אבל בכל השלב הזה, שאת מטיילת, ואת את דתייה או לא? אני מתחילה לבחון את, את העולם שבחוץ, כאילו. כן, כבר הפסקתי כל כך ללכת לפי את הקווים של העולם הדתי, משהו שם כזה קרץ לי, אבל כל הזמן הייתי כזה ב-on and off. כשהיה את הגירוש עצמו, את היום הזה הספציפי, שזה היה היום האחרון שיצאנו, שוב, הייתי בכלל עם חבר בים, בכלל לא חשבתי שזה, כאילו, יגיעו מסעות, נלך ונזוז, אני אתקדם, אבל זה, אני חושבת, ננעץ בי היום הזה, שאני לא אשכח אותו בחיים, זה ממש הפעם האחרונה שהורים שלי כאילו מוציאים ארגזים מהבית, ושמים על המסעית, וזהו, ואנחנו יודעים שאנחנו עולים לאוטו, וזה הנסיעה האחרונה, זה מטורף. אף פעם לא הייתי בסיטואציה כזאת. ושם היה לי משבר אמוני מאוד גדול. תראי, המון אנשים התפללו, והיה כל כך רצון של העם שזה לא יקרה, והמון כאלו מנבאי, לא יודעת מה, איך תקראי להם, זה לא יקרה, ומשיח יבוא. היה כאילו, אמרתי, טוב, אולי בשבילם, אני עוד שנייה אף פעם פה, אבל בשבילם. ומה את ברגע הזה? את לא נשברת? אז אני מסתכלת על זה, אני רואה את כל המשברים, את האחיות שלי, יש לנו וידאו מזעזע מהרגע הזה שכל אחד בחדר שלו, כאילו בוכה את הבכי האחרון שלו בבית. משהו מאוד מזעזע. אני רק מסתכלת על זה מהצד, ואני אומרת לעצמי, אין מצב שעשית כאילו קטע כזה. ככה אתה עושה, סבבה. גם אני עושה קטעים, ויצאתי משם, ואז באמת עשיתי את המעבר לעולם החילוני מאוד מאוד דרסטי. יומיים אחר כך חתמתי חוזה שכירות בשנקין, והתרחקתי מהכל. כן, ממש. שכחתי את הכל, כאילו אמרתי, אני שמה הכל, הכל, הכל מאחוריי. את ספר דתי, הדת, הכל מבחינתי כבר כאילו לא קיים יותר. מדהים. ואז את עוברת לתל אביב, ומתחילה ללמוד משחק, והם... כן, אני הופכת להיות כאילו תל אביבית למעדרי. אני לוקחת סט ליסט, כן, של מה זה אומר להיות תל אביבית, ומסמנת על זה וים, וכל המרבה הרי זה משובח, אז כאילו, ממש, חייתי, ואף אחד לא יכול לעלות עליי, שאני בת למושב דתי, שאני מבית, כאילו, זה לא. זה היה תמונה אחרת לגמרי. ואז מה קרה? איפה הסיבוב בחזרה? זהו, אמרתי, הכל פתאום קרה, מאוד, מאוד מהר, כאילו במקרה התחלתי להקליט אלבום, במקרה נכנסתי ללימודי משחק, הכל כאילו במקרה, מסיבות, בחברים, ודירה, ועברתי לפלורנטין, שזה עוד יותר כאילו לנגנים ולמשחקנים, עד שמשהו כזה קצת הקדיש את השיעה מבחינתי, ואני זוכרת ש... אני אומרת לך, כל מי שבפלורנטין חוזר בתשובה. אני בפלורנטין, זהו, שם... כן, פלורנטין זה הקטע, אשכרה. ברור. אז ישבתי בפלורנטין איזה ערב אחד, ופתאום התחלתי להגיד ברכת המזון. אחרי מלא זמן ש... סתם, פתאום. סתם, סתם, סתם. מתה על הסתם הזה. כן, כאילו... פתאום התחלתי להתחבר ל... פתאום הלב שלי, ואני ישר, אני חווה ומרגישה המון על הוואן. אין אצלי, כאילו, פילטרים בדרך. הרגשתי איזושהי התעוררות, והרגשתי שרגע, אני צריכה שנייה פוסט מהכל. ותוך יומיים הרזתי את הדירה הקטנה והמצ'וקמקת בפלורנטין, וקניתי כרטיס טיסה להודו. להודו קודם, כן. עליתי על המטוס להודו. כי מה? כי אמרת רוחניות זה הודו? לא, כי אמרתי צחוקים זה הודו. כי אמרתי חבר'ה, ואמרתי שנייה. אבל נסעת לבד או עם חבר'ה? נסעתי לבד. נו, אז חבר'ה כאילו שם? היה שם חבר'ה, כן. הבנתי. כן, היה שם שני חברים מתל אביב, אחד מהם הציל אותי, אשכרה, שגנבו לי את הדברים, אז פשוט הגעתי לדרמסלה, וככה, ובדרך נגנב לי כל התיק, והוא חיכה שם בזה, ודפקתי לו בשש בבוקר בגסט-האוס. אתה לא מבין מה קרה לי? והוא קיבל אותי ככה, ועזר לי, ואסף אותי, מה שנקרא. אבל... כשהגעתי להודו, אז ראיתי את כולם מבסוטים ומאושרים על החיים שלהם. ואני כולי כל הזמן בשאלות כאלה, מי אני, מה אני, את יודעת, מה, אתה לא יודעת מה, את יודעת. אז אמרתי לעצמי, כאילו, סליחה, לא הבנתי, למה אתם מבסוטים ומאושרים? כאילו, לא הבנתי, לא עשיתם מוזיקה, אין לכם מבוא באנגלית, אתם לא לומדים משחק, מה קורה פה? ואמרתי, אני רוצה לבדוק את זה, אולי פה אושר, כאילו, את מכירה את זה? אולי אתם יודעים להגיד לי איך אני צריכה לחיות. ונכנסתי לתוך המשפחות ההודיות ממש. התלבשתי כמוהם, התנהגתי כמוהם. מתאים לך. את
תקשיבי, עד לרמה שאנשים כאילו מדברים איתי בהודית, ואני עונה להם ואני אגיד, I'm from Israel, really? ולא, אין מצב. ועכשיו מסתבר שיש להם גם זמרת הודית נרקיס, נרגיס, משהו כזה. וואו. אז עוד יותר כאילו... מסתדר זה... להם. וממש הייתי איתם כאילו, השם מרחם, תקסים, כאילו רציתי לחוות את הכל עד הסוף ולהבין. מה, זה יותר הינדו? זה ממש, ההינדו, ממש, ממש, ממש. ממש, עבודה זרה. לא אומרים, אבל, אבל, אבל כאילו, עד, עד, עד הסוף, כדי לראות, אולי, כאילו, אולי החיים שלהם זה, ואמרתי לעצמי, טוב, זהו, אני נשאר, זה עודו. עודו, אני גרה פה. הייתי שם עם איזה ישראלי שעשה עסקים שם, האופנוע והרבה כסף וזה, כאילו, אז אמרתי, אני פה, אני תוקעת יתד, ואותו, תשכחו ממני ישראל, אני לא חוזרת, כאילו. אבל להשם היה תוכניות אחרות בשבילי, וכשעליתי לחתן נסיעות לילה, גנבו לי את הכל. עצמתי לרגע עיניים, פקחתי, אין לי פספורט, אין לי טראבל צ'קס, אין לי תדר, אין לי כלום. וואו. כל מה שקניתי, תכשיטים, זה כלום, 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 כלום. וזה גרם לי שאני צריכה כאילו לקצר את הטיול. וזה גרם לי עוד פעם לחשוב, להגיד, תגיד לי, מה נסגר, כאילו, מה עכשיו? אני לא מבינה. ואז חזרת לארץ, ומה הצפת? חזרתי לארץ, הייתי איזה כמה ימים כזה, מנסה לחזור לתל אביב. את מכירה את זה שכאילו את מנסה... וואו, זה פצצה. כן. אפשר. עכשיו, אני, את מנסה ומנסה, והדירות, זה הדירה נתפסה, אז הלימודים התחילו, והרגשתי שעוד הפעם, כאילו מישהו שם מקל בגלגלים, ועוד פעם אני חוזרת לשאול את אותם השאלות ששאלתי לפני 5 שנים. מה אני? מי אני? מה אני אעשה? מה? ואז אני זוכרת שזה לילה אחד כזה קריטי, שירדתי לחוף בניצנים, ואחרי שנים וזה, אמרתי, יאללה, אולי אני אפנה לאלוהים ההוא של האולפנה, ההוא של אז, של הסידור, של הקידוש, של אבא, של כזה. וכל מה שיצא לי מהפה זה רק כאילו, אני געגעת אליך, תכלס, כאילו, עזוב אותך שטויות, כאילו, איפה אתה? ואז השם גלגל זה שבאה חברה, בואי איתי לצפת, את גם ככה לא עובדת, ואני כמו איזה פטי, באתי איתה. טוב, אנחנו חייבים לצאת להפסקת פרסומות קצרה, אבל אנחנו ממש ממש תכף חוזרות, ונרקיס תמשיך לשתף אותנו במסע החיים המדהים שלה. תשארו איתנו. חזרתם אליי, אני כאן עם נרקיס, אז באמת את עוברת לגור בצפת, ואת מתחילה איזשהו תהליך כזה של התקרבות לדת בצורה מאוד חזקה, קיצון, קיצון מה שנקרא. כן, התחלתי להיכנס לבית מדרש כזה, להתחיל ללמוד ולהתחזק, וכמו שאמרתי לך, כל מקום שאני מגיעה אליו, אני כאילו חווה את הדברים עד הסוף, אז נורא נורא התחזקתי, גם הצטבר אצלי איזה געגוע של שנים ארוכות, שפתאום, תביאו לי רק את השם, רק את השם, רק דעזבו אותי, אל דברו אותי על כלום. והייתי צריכה לעשות את הטלפון הזה, ולהגיד לאנשים ולמפיק ולכולם, זהו, אין מוזיקה, אין משחק, נרקיס, אני עכשיו יושבת באיזה בית על צל ההר בצפת, ואני לומדת תורה, וזה מה שאני רוצה לעשות כל יום וכל הלילה. ואז התחתן? ומתוך המקום הזה התחתנתי, מתוך מקום שכאילו, תעתו הכל או כלום, נורא נורא כזה קיצוני, וזהו, התחתנתי, התגרשתי, איזה כיף. שני ילדים. יש לי 2 בנים. כמה שנים היית נשואה? הייתי נשואה 6 שנים בערך, משהו כזה. ויצאתי למציאות חדשה, שבה היום זה מציאות שמכילה את כל הגוונים שיש בי. והרבה גוונים. והרבה מאוד. כן, כי תראי, היה חוסר שלמות, כי הייתי אומרת, מה, אולי אני כזאת בעצם, אז אולי אני כזה, אז אולי אני כזה, כל ה... וכן, צריך להגיע לאיזשהו מקום, בעזרת המון עבודה פנימית ורגשית שאני עושה, אני חייבת להגיד, שיש, להיות באיזו נקודה שאתה אומר, שיש בי את כל הצבעים, את כל הגוונים, וככה שם שמח בזה, אני חושבת ומאמינה. ברור, אחרת לא היה בורא אותך ככה. בדיוק, ואין לי, אין כאילו לאן לברוח, אני יודעת, המציאות שלך חוזרה בתשובה, את הכי מצחיק, כאילו, זה הכי תמונה, זה את מסיעת הילדים לתלמוד תורה, אז את שומעת ברקע כזה, שיר כזה חסידי או דוסי וזה וזה, את מורידה אותם, את חוזרת, את שמה ביונסה פול ווליום, כאילו, זה אנחנו, זה כזה. לגמרי, לגמרי כזה. אבל גירושים זה דבר מאוד לא פשוט, לא פשוט לעבור בטח עם ילדים, וזה יכול מאוד לטלטל. זאת אומרת, היה לך זמן רב התאוששות? זה התבשל המון המון זמן, היו מלא ניסיונות כדי לא, אני הכי נגד הדבר הזה, את בית זה בית, זה הכי חשוב בעולם.
וכשצעת המון המון ניסיונות, וזה כבר גם הגיע לאיזשהו מקום של זה, אז כשזה נגמר, זה נגמר. זה כאילו, אתה יוצא מדלת אחת ונכנס לדלת אחרת, ואז כל המציאות משתנה. אתה יודעת, וזה כזה, וזה ממש טוב. יש קשר בין הגירושים למוזיקה, זאת אומרת, הטקסטים, הכל זה נכנס? זה לא התכוון, את יודעת, זה לא היה בכלל, כאילו, בכלל לא חשבתי שזה קשור אחד בשני, זה השם רוקם את הכל וצצבי, זה מדהים, כאילו, יש לו דברים מדהימים שהוא מתכנן. זה יצא ככה שאיכשהו סיימתי עם הסאגה הזאת, שהייתה כרוכה בהמון כאב וסבל לשני הצדדים, סיימתי את זה, ריפיתי שנייה את המקום הזה של זה, ואז פתאום המוזיקה הצליחה, כאילו, אני הצלחתי לחזור לזה חזרה, גם ממש בלי לתכנן יותר מדי, כאילו. ואבא פעיל, ומגדל את הילדים, והכל... כן, אנחנו בשותפות מסוימת. אז בעצם את מקבלת ברכה מהרב, והוא אומר לך, אל תורידי את הכיסוי ראש, וגם שהילדים לא יראו אותך, ושלא יראו אותך מופיעה, או זה כאילו רגע נכון. אחד את מקבלת את הברכה, ורגע אחר, סתירה, כאילו זה כזה, לחיות עם כל ה... נכון, האמת שכבר, כאילו, הכיסוי ראש זה כבר איזה משהו שאולי, גם אם הוא אומר לי כן, אולי הייתי חושבת על זה פעמיים, כי זה כבר... כמו חלק מהאוטפיט, זה כאילו, זה ממש שלי, אבל כן, בגלל שאני עובדת בקהל מעורב, ובגלל שהם יותר גברים בתעשייה מאשר נשים וכו', זה כאילו משהו ששומר, ואני חושבת להגיד לך שיש גם מלא כבוד רוחשים לזה בעולם החילוני, אם נקרא לזה, כאילו כן. איפה שאני בתוך בסביבה שאני נמצאת, כי זה משהו כזה שמפריד שנייה ומכבד, וגם עושה לי גם סדר כזה בראש. שומר. כן, כן, זה ממש ככה. שומר, בטח, בטח. מין סימן כזה שאתה הולך איתו ו... זה גם סימן שלך, כאילו, את לוקחת את זה להמון סטייל, וזה הכיסוי ראש, והעקבים, והכל מוקפד, והלבוש, וזה... אבל זה משהו שאתה תמיד היה בך? כן, זנחתי את זה שנים, וחזרתי לזה. המקצוע החזיר לך את זה? המקצוע החזיר לי את זה, והזכיר לי כמה אני מאוד, כאילו, חרוצה במה שאני עושה. אני מאוד, כל מה שאני עושה, אני רוצה שזה יהיה טייד. מאוד מאוד, אלה שעובדים איתי יודעים, השיר, הביט, הזה, הכלי, הכל צריך לשבת. אז ככה גם הלבוש, את יודעת, וככה גם ה... אני חושבת שזה מגניב שגם את סמל איזה שאישה שהיא כאילו גם מתלבשת בצניעות, והיא זוהרת, ואת יודעת, מצוידת במה, זה מדהים בעיניי, זה מגניב בעיניי. זה חשוב להראות שזה אפשרי. כן. אבל את יודעת, אני כל הזמן חושבת על זה. אמא, שני ילדים, גיל 36, דתייה, אומרת, וואלה, אני הולכת לעשות מוזיקה. כאילו, כמה אומץ. זהו, שזה לא היה ככה, זה לא ערב אחד, נכון. זה ככה. זה לא קמתי רגע, סיימתי את הסירים הזה, ואז אמרתי, או, אני הולכת לעשות, כי משעמם לי בחיים, פשוט אין לי עם מה להתעסק כל כך, אני הולכת לעשות מוזיקה. זה, אתה יודעת, כאילו, היום נגיד, אנחנו נעשה סיכום של 4 שנים שיצא אלבום שני, אז זה כאילו, הסתכל מלמעלה ואומרת, איך הכל היה כל כך מושלם ומדויק, אבל אז שאתה עובר את היום-יום הזה, את ההתמודדות ואת האתגרים, אתה לא, זה לא ככה, לוחץ על כפתור, אוקיי, אני אימא, עכשיו אני עושה מוזיקה. זה הכל כאילו בא ביחד. נכון, הייתי אימא לשני ילדים קטנים, בדיוק סיימתי את תהליכי גירושין, שהיום ברוך השם נורא קצרים, לא, זה לא הסתבך המון זמן. אז כאילו יצאתי מתוך הדבר הזה, וכשלקחתי חזרת הגיטרה, אז גיליתי שזה דבר שנמצא, זה פשוט נמצא, אני לא צריכה להתאמץ בזה, אני לא צריכה לעבוד על זה, בדיוק נכתב שדות, השיר שדות, וואו. בדיוק באותה תקופה. וכאילו במקרה אל נתן שלום שהוא יוצר ומלחין, איש מאוד מוכשר, שמע את זה והשמיע את זה, אז לחנן בן ארי, ותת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 ת
נורא מצחיק, יאללה, יש לי סיר על הגז, ביי. כאילו הוא כזה. ודבר גרר דבר, ופתאום המוזיקה חזרה. אבל בעצם בשביל להקליט את האלבום הראשון, את מכרת איזה שטח אדמה שהיה לך, נכון? וואה, ממש בעניינים את. כן, כן, כן. קנית, לקחת האדמה וגם עשית את הקליט. כן. אני זוכרת איזה איש עסקים הראה אותי באותו זמן בסופר. אמרתי, תגידי, מה עשיתי עם הכסף של הזה? אמרתי, אל תשאל, מה? שמתי הכל על האלבום. הוא כזה, מה? הזדעזע? לא, כאן, מה? ואז אחרי שהוא נרגע, הוא אמר לי, את יודעת מה? עשית בשכל, את הצליחי. ככה, אני לא אשכח את זה. הבן אדם, אני חושבת שהוא נפטר כבר, אני לא אשכח את זה. ואני נורא מאמינה שאתה שם את ה... you all in, מה שנקרא. אתה שם את הכל על השולחן. בסוף יבוא מישהו שישים עליך גם את אותו סכום. מבינה מה אני אומרת? כן. וזה מה שקרה באלבום עכשיו, הנוכחי, כן. כאילו שאתה שם הכל ואתה מוכן לשים את כל הלב והנשמה, ואתה מוכן כאילו לקחת את האימור הזה, זה יצליח, אין מצב שלא.
יש איזה שיר שאת אומרת, זה הכי מבטא את מי שאני? או שכל השירים... אוי, לא אופר. הם כל השירים, הילדים שלי, כולם היו בניי. כולם היו בניי. לא, אני חושבת ששדות זה, שדות זה שיר שהוא נכתב... אני עובדת המון עם הילדה הקטנה שבי והבוגרת. כל הזמן אני נפגשת איתה. ושדות נכתב בגלל המפגשים האלו, בגלל השיח הזה. וכן, שדות הוא כזה, הוא כזה. את מוצאת זמן גם ללמוד? אהבת פעם מאוד ללמוד? ללמוד מה, נגיד? תורה. אני שומעת בחצי אוזן, בדרך, רדיו כזה, את הרב יובל כמובן, אני משתדלת... כהן השארוב, רק... כן, הרב יובל, כהן השארוב, וממש בחצי אוזן, אבל אני בתוך זה, זה כבר השם נוסע בי, אני כבר כאילו, את מרגישה כן. שהוא מסיע גם ככה את הכל. זה בטוח. ולא מזמן את כתבת איזשהו פוסט שאת רחוקה מלאהוב באמת, מליצור את הזוגיות שאת רוצה, זה פוסט שאת כתבת. את מרגישה שהמחסום הזה... כתבתי את זה ממקום שכאילו אני רחוקה, אבל אני בעצם קרובה, בגלל שעצם זה שאני יודעת את המרחק, ועכשיו מרגישה אותו, ועובדת על זה, אז אני חושבת שזה יקצר את הדרך. ברור שהיום אני מרגישה שאני הרבה יותר קרובה. שמי, 3 שנים אני כאילו עובדת ומפתחת את הקריירה, ולא שמה לב שאני עושה את הכל כאילו לבד, ואתה, את הכל קורה, הכל נוסע, אבל... לא, אבל צריך לדחוף. כן, אבל... ולא שמתי לב ש... רגע, כאילו בסוף יום, מה קורה? וכשסוף סוף הרגשתי שיש לי משבצת בתוך עולם המוזיקה, ושכאילו, שנייה, אני יכולה שנייה לנוח ולהסתכל על הדברים בלי איזשהו אטרף כזה של ערוץ, ערוץ, אז פתאום הסתכלתי, אמרתי, וואלה, בוא נה, אני צריכה להשקיע גם בזה, כאילו. בית, משפחה. אני צריכה לשים לב לזה. שום דבר לא יחליף את זה, אני חייבת להגיד לך, כל ההופעות, כל הזה, שום דבר לא מחליף את זה, אז אני חושבת שאני יותר קרובה דווקא. אבל אני בטוחה שמציעים לך, אז מה את עושה? מסרבת לכולם? מציעים הרבה, אני נאלצת לסרב, כי יש לי איזה תבנית בראש, לא יודעת, אולי תשתנה בשיחה הבאה שלנו, אני לא יודעת. שמה? כי ראיתי הרבה סרטים, הוליווד, את יודעת. בא לי כאילו שהוא יחלוף, ואז אני אסתכל ואומר, זה. ולא, את שומעת, יש מישהו, הוא אח של גיסי, והוא... סתם, סליחה, זה כאילו, את מבינה? ברור. וגם, יש מלא פניות שהן מתוך מקום, יואו, את מעצמרת, את מעלפת, זה לא, בתור אישה, כאילו, את רוצה שגבר לא, כאילו, יהיה כזה, הפוך, שיהיה... גבר. אז מה מעצמרת, כאילו? תנוחי. תרגי. כן. כאילו, כזה. אישה זה אישה, אין מה לעשות, אנחנו רוצות שיבוא כאילו מישהו וגם... החיפוש שלי היום, אחרי שכבר עברתי איזשהו פרק בזוגיות בחיי, להיות במקום של להישען קצת על מישהו, ולא להיות הבוסית של, של הכל. וזה מקום של לשחרר ולאבד שליטה, שזה גם מקום לעבוד עליו. אני חייבת לעבוד על זה. אז אני חושבת שזה קורה, אני ממש בתהליך. יאללה, בעזרת השם, יבוא המדויק לך. אמן. אמן, אמן ממש. מה הקורונה לימדה אותך על נרקיס? אוהו, מה היא לימדה אותי על העולם? היא לימדה אותי שאני לא, אני כבר לא נשברת בכזה קלות. דווקא... זה שטויות, אני לא מאמינה שבשום שלב בחיים שלך היית מהטיפוסים הנשברים. לא, הייתי נשברת המון, מאמי. כן? בטח, בטח. ואת יודעת, הייתי חושבת שכאילו להישבר זה כאילו חלש וזה, להישבר זה חזק. זה חזק מאוד, את פשוט נראה לי שמסתדרת עם הכל. לא, אבל בסדר, אבל מבפנים אני... זה בדיוק היה דיסטנס כל השנים, שכאילו את נורא טף וקשוחה וזה וזה, ומבפנים אני מאוד רגישה, ולכן השירים שלי כאילו מראים דברים שאני בעצמי נגיד, לא יכולתי להגיד באופן ישיר, אבל אני מאוד רגישה. והתקופה הזו לימדה אותי שאני כאילו מצאתי דרכים יצירתיות כן לפרוח בכל זאת, אף על פי הקורונה, ואמרתי לך, זה גם עשה לי שוב הדעת, כאילו, שנייה להשקיע בחיים שלי, ורגע, כאילו, חכו שנייה בחוץ, אני רוצה שנייה, כאילו, לבדוק מה קורה אצלי. אני לומדת לחיות עם זה, אני אגיד לך את האמת, כאילו, יש השם בעולם. זה כאילו עושה לך ללמוד להיות בביטחון עוד יותר. נכון. ולא להתבלבל מהבחוץ, ולא שכל דבר מבחוץ יזיז אותך. וכן, כן, ללמוד להיות, כאילו, אני עם השם, מה יהיה בסדר. אמן. נרקיס, תודה רבה. תודה לך. איזה כיף שבאת. את מהממת. גם את, גם את. ממש ממש נהניתי. תודה, תודה שיהיה בהצלחה עם הכל, עם האלבום. אמן. שתחזרו להופיע, אנחנו מתגעגעים להופעות. אמן, אמן, כל כך.
ממש, תודה. תודה רבה. ותודה גם לכם שצפיתם, אנחנו נתראה בשבוע הבא, יום ראשון בשעה 10:30, שיהיה לילה טוב.